אין הנאה בתורה כרגע שתקבל מה שבחוץ תקבל בגשמי. אז זאת אומרת, אנחנו מתמודדים עם מכלול של דברים מאוד מאוד קשה. ועכשיו אנחנו נדבר על תכנון של רשעים כדוגמת פרעה, ותאי גזים דיגיטליים. והנה, לא הרבה יודעים, אבל מדינת ישראל, אשר הוקמה כאן, הוקמה במטרה אחת ויחידה, רבותיי, מהיום שתדעו, לא צריך להתבייש להגיד את זה, צריך לומר את זה בריש גלי, הילדים פה הלכו, אפשר להגיד את זה, המדינה שלנו, מדינת ישראל, שהוקמה ב-1948, וזה היה תכנון לפני, המדינה הזאת הוקמה בשביל דבר אחד, יחיד ומיוחד, לשבור את דת משה וישראל. זהו. ודאי, זה הדבר הזה מוברר לי, ודאי לי, ב-100%. ובאנו לפה בשביל לעקור את היהדות. קיבצו אותנו לפה בשביל לשבור לנו את היהדות. הוקמה במטרה אחת ויחידה לעקור דת משה וישראל. לא צריך להתבייש לומר את זה. אנו לא צריכים לפחד מאף אחד בעולם. היום, לאחר 70 שנות התיישבות בארץ ישראל, אשר תחת ממשלת כפירת ישראל, אנו יודעים שאין רצונם של ראשי מדינת ישראל בתורת השם, אלא כל מטרתם היא לקדם כפירה, הוללות, לצנות, מעודדים תכנים נבזים, מעודדים זמרה עם גויים. יש לפרשה של הפדופילים, איזה אחד היה צייד פדופילים, והוא צד כל מיני אנשים שהם כנראה חברי כנסת, אנשים בעלי מעמד, בגץ וכל אלה בעלי מעמד טוב, והוא יודע את כל השמות שלהם, והם באו ורצו להיות עם קטין. והכל מפורסם. אותו עצרו, רוצים לשים אותו 10 שנים בכלא, ועליהם לא נפתחה חקירה אחת. שמעתם דבר כזה? זאת אומרת, לא משנה מה הסיבה. אותו אתה רוצה להעמיד לדין? לא, זה העניין, בגלל שהוא התחזה, הם חשבו כסף. אין בעיה, אבל בסופו של דבר הם חשבו שהוא קטין. אז הם פדופילים, הם גילו את עצמם שהם פדופילים. זאת אומרת, אלה שמנהלים את המדינה, אלה הראשי מדינה שאתם כולכם הולכים, שיכולים להיות חלילה כמו כבשים. אתה יושב בשולחן שבא, אתה שומע אנשים שקיבלו חיסונים. מה הם אומרים? ביבי ונתניהו, מלך ישראל, בר מינן. זה הבלוף הכי גדול שיש. זה המיליקובסקי הזה, זה הבלוף הכי גדול שיש. זה החמץ שצריך לבאר משולחנות שבת בפסח. איך אפשר להגיד את זה? משתגע מזה. אלא כל מטרתם היא לקדם כפירה. ולא מזמן קיבלתי מאמר יפה. היום שלחו לי, הוא כותב ככה. הנה גם עיניי דומעות מלהבין שאת זה תכננו יהודים עבור יהודים. אתם יודעים, בשואה היה אפשר להציל הרבה יהודים. אבל חלק בחרו שלא. למה בחרו שלא? למה מתן? ארוך מדי, זה שעתיים לדבר על זה. אבל חלק בחרו שלא. אז הנה מתן. זאת הסיבה ש4-5 מעם ישראל לא נגל, כי הם לא האמינו שהם יכולים להגיד. לא רק בגלל זה, לא רק בגלל זה. הם הצילו את החברים שלהם ולא לא חרדים, יהודים. הם לא רצו שיהיו יעלו חרדים. לא רצו דת משה וישראל. המטרה שבאנו לפה, שקיבצו אותנו לפה, זה בשביל להכחיל אותנו במקום אחד. כי כשאנחנו בגלות היינו, אי אפשר היה לתפוס את כולנו. זה המטרה. הנה, עכשיו תשמעי, עכשיו תשמעי, בשביל זה באת לפה. לבאר את החמץ של הכפירה של המדינה. נו, הבאתי את זה בסיכום. הנה, גם עיניי דומות מלהבין שאת זה תכננו יהודים עבור יהודים. נבחרי ציבור שחיים מכספי משלם המיסים. הנכים היו מקבלים בשנת 2001 והגמלאים היו מקבלים 2,240 שקל. משכורת של חבר כנסת, תועבה, מגעיל, שחלקם שם הרבה פדופילים, 24,000 שקל. אצלהם קפץ בכמה? אצל חברי הכנסת, שהם בעצם יושבים על כיסא מעור צבי ונוסעים על האודי, והם תלמידים של הבבונים החופשיים, גדל אצלהם פי שניים, זה מה שהוא אומר פה. אנשי מדיה, משטרה וגם שרשרת הפיקוד בצבא, כולם יחד בנו את העתיד אליו אנו מובלים. וזה תשמעו אותו בשבילכם רבותיי. יש כאלה שיספרו לכם שזה קשור לאקלים, כאשר אנו יודעים שהדבר שקר מוחלט. ואין שום התחיימות אקלים. יש כאלה גילה, שמה, אנחנו עושים את כל הזה כדי שיהיה פחות ולדים וכל זה, בשביל דבר אחד, בשביל מה? התחיימות אקלים, לא רוצים שהעולם יתפוצץ.
בסדר, לא רוצים, תראה, כדור הארץ אומר לי, שרף עוד שנייה נופל, יש חור ביום שישי, חור ביום שבת, וכן, ביום שישי פרסמו שיש איזה חור בשמש שצריך לשנות משהו ב... כן, כל פעם, ופלישת חייזרים, אנשים באמת מאמינים בזה. דניאל, איזה טמטום! איי, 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 חור בשמש, חור אצל ביל גייטס בראש. אמן. אמן. יש שאומרו שהדבר לטובתנו, בניתוח... מפוקח, אני מצליח להבין היום את עומק הזוועה. שום דבר לא קרה במקרה. הכל תוכנן לפרטי פרטים, והוביל את כולנו במנהרת המשולשים. סמל מגן דוד זה לא שייך לעם היהודי. שתדעו לכם פה ועכשיו, בקהל עם ועדה, סמל המגן דוד, רוט צ'ילד, לא שייך לעם היהודי. יש סמל לעם היהודי וזה חנוכיה שהייתה בבית המקדש בעלת שבע קנים, האחד באמצע, שלוש מפה ושלוש מפה כמו שמתארת התורה, זה הסמל של העם היהודי. תחמו אותנו בתוך מגן דוד ושמו לנו כל מיני דברים לא טובים וזה מה שרוצים לקדם. אבל הרב, יש מקומות ארכיאולוגיים שכן יש את הסמל הזה. מי אמר שהם אמיתיים? מה הכוונה? מי אמר שהמקורות הארכיאולוגיים האלה הם לא מומצאים ומפוברקים? ועל מי אתה סומך? הרי ויקיפדיה זה המקומות שהם רוצים שתשמע. מה זה אנציקלופדיה? לא ויקיפדיה. תגיד לי, מי שמצא את הארכיאולוגיים האלה, אתה יודע בוודאות שזה מה שהיה או שהם המציאו? הם גם מצאו אבן שחיה 15 מיליון שנה. אז בוא נאמין להם שהעולם קיים 15 מיליון שנה. זה פחות נשמע הגיוני, כי גידלו אותנו על מגן דוד. לא היה דבר כזה מגן דוד ביהדות עד לפני 500-600 שנה, שקרה איזה משהו, שהוכנס איזה משהו. זה קשה לשמוע את הדברים האלו, אני איתך. קשה. אבל שאתה חוקר ואתה רואה שלא היה צורת מגן דוד. זה הוכנס ב-500-600 שנה האחרונות, וזה הוכנס גם בקבלה. לא יודע למה, לא יודע איך זה הגיע לשם. יש קבלה מעשית עם סמל של מגן דוד. צריך לחקור למה. אה? מה? זה מופיע שם? כן? אז טוב, אולי זה מקור אחד הלכתי. לפני אלף שנה. אבל מעבר לכך, לפני זה, יש אחד מהסטמרים, יש לו 35 עמודים. הוא חוקר על סמל מגן דוד. הוא אומר שלא היה קיים ביהדות, הוא אומר עד תקופת באמת הראשונים, אולי, אבל אני חושב שלא היה את זה לפני 600 שנה, מפורסם בכל ישראל. זאת אומרת, לא היית נכנס לבתי כנסיות והיית רואה מגן דוד. היום בכל מקום יש מגן דוד. אה? המלחמות עם הנוצרים שם, אז הם עשו צד ליהודים, מי שבא לפנות ימינה, מגן דוד, כאילו כן, הסמן, כן. ושמאל זה כן. הסלב קרס. כן, ואתה רואה, אתה רואה שהמגן דוד זה חלק מהסימן של הבונים. בכל אופן... למה דווקא דוד? אה? למה דווקא דוד? המגן של דוד המלך. מה קשור? המגן של דוד המלך היה עליו מנורה. אגב, הרב, למה דווקא פרץ משה רבנו? מה? למה אני כבר פרמת של אמן? אגב, הרב, בגלל דבר קדמות, החידה כותב שהמגן דוד בפירוש הוא כותב, והחידה ידוע, מי שלא מכיר, הוא במשך 40 או 50 שנה מסתובב בכל העולם ומקבץ ספרים. ואין ספר כמעט כל היגע. הוא היה באוקספורד, הוא היה בזה. ואיך הוא זכר הכל? היה לו... בלדור. איך עשה? הוא שתה בלדור. כשהיה קטן, אמא של הרב אלגזי, כמדומני, הביאה בלדור לו ולבן שלה. הוא אכל והבן שלה, והבן שלה אכל. הוא זכה והבן שלה לא זכה. נתקה באיזה שיהיה, אבל... בזרת. כן. נו? הוא כותב שם שהמגן דוד בעצם, חד משמעית שזה היה מנורה, וזאת הסיבה אגב שהוא מסביר, למה כשקוראים את המנצח בבוקר, או בכל התפילות, כל מקום להחזיק את הסידור בצורה ישרה מול הפנים, ושהמנורה תעמוד דווקא. יפה מאוד. תשכב, כי ככה הוא מחזיק את המגן דוד, והמגן דוד שבעצם היה מנורה, שבע קנים. זה היה מגן דוד. נכון, זה היה מגן דוד, נכון. לא מגן דוד נעשה. נכון. זאת אומרת, בכל אופן... אז מי זה הסטמר הזה שכתב על ה-36 עמודים? אז אני אתן לכם בלי נהדר את ראשי נדפיס לך. בלי נדר, פעם הבאה נדפיס לך, הוא עושה חקירה הלכתית וארוכה, עושה חקירה הלכתית ארוכה, והוא מביא ראיות שלא היה דבר כזה בעיה מועדית, זה הוטמע בנו, ותראה את ה...
את הדגל של המדינה שלך, שהרצל רצה ממנו לעשות ציצית לכל עם ישראל. הרצל רצה שתלך עם ציצית של כזאת. איך? אתה יודע שהרצל היה אוהב איזה... לא, אנחנו לא תלכו עם הציצית הזאת. אה? אנחנו לא תלכו עם הציצית הזאת. כן. טוב, אז שימו לב לתכנון, שימו לב לכל ההרכבה שעשו לנו. זה לגו, היום אנחנו רואים זה לגו. עד לשיא שאנו עדים לו ממש בימים אלה, המסדר הציוני קיבץ מיליוני יהודים בארץ ישראל. תחת השם המרגש, קיבוץ גלויות. מה אתה שומע את המילה הזאת? קיבוץ גלויות, יאללה בוא נעלה, כולנו ביחד, עם ישראל. מהנדסי התודעה העניקו לחברה שנוצרה כאן מאפיינים ברורים של קאט. יש מלשכת הקטות, אלה שקובעים מקאט, מי לא, מי נתן להם בכלל אפשרות. אם תיקחו את כל המאפיינים של המדינה, אתם תראו שאנחנו בתוך קאט. אנחנו קאט, איך אנחנו יודעים? יש לנו סמלים לאומיים, יש אתוס של גבול, אתוס, מה זה אתוס? אתוס. אתוס, מה זה אתוס? ג'יטוס. מוטו. בכל אופן, יש אתוס של גבורה, יש את סיפור השואה שמלכד את כולנו כעם, נרדף ופצוע, כן, יש יום הזיכרון לשואה, שמה עושים? לוחצים שם ידיים ועושים תערובות, כל מיני דברים, יש כסים מכל דבר. יש את 22 מדינות ערב שרוצות לזרוק אותנו לים. מהצד השני יש את האתוס החילוני של הצבר המחוספס, האמיץ ויפה התואר, זה מה שגדלו עליהם. החלוצים. ההפך הגמור מהיהודי הגלותי הפחדן והמכוער. יש את האתוס הדתי, התנכי, של העם הנבחר החוזר למולדתו. הכל מסתדר, דוד נגד גוליית. הענקת תחושת עליונות וניפוח האגו מרדימים את החשיבה העצמית הביקורתית. הנה, באנו לפה, באנו לגול, באנו זה, אתה כבר לא חושב. בקיבוצים שהיו ניסוי פסיכולוגי לכל דבר ועניין, הכל התנהל עם מאפיינים ברורים של קאט. הילדים נלקחו מהוריהם בשם האידיאולוגיה. החברים נאלצו לוותר על העצמי לטובת הכלל. שנים רבות הקיבוץ קיבל קדימות רבה, מהמסדד ומהממסד, ומשם צמחו הלוחמים וצמרת הצבא וההנהגה. בארגון ההגנה, בצבא ובפרט בחיל האוויר ביחידות האליט, נתנו עידוד להחליף את שמות המשפחה לשמות עבריים צחיים ויפה בלורית. נגברו השמות היהודיים. ככה מתחיל הקירה. מה נאמר במצרים? לא שינו את שמם, לא שינו את לשונם, לא שינו את מלבושם. תראה היהודי הזה, איזה בגדים יש לו היום, אה? תומי לקוס, פקוס, תקוס, תקוס, לא הולך. בגדים של מה? שם נייקס, כל מיני היום, כולם, לא יודע, ברחוב, מה שתחלתי לדבר על הארץ השטוחה, כולם הולכים בגדים של נאסה. לא יודע, הביאו את זה. רק, אני כל היום רואה נאסה, אתה... עכשיו, הם לא יודעים מה זה האדומים האלה, זה בכלל לשון של הנחש. הם לא יודעים. ואתה משתגע, אתה רואה, כולם הולכים הדברים האלו, זה... בתוך הגאווה הלאומית, אף אחד לא עצר לרגע, כל ה-70 שנה, להתבונן ולראות באמת מה קורה כאן. הדתיים הלאומיים הגיעו באיחור גדול, והרגישו צורך אז להגשים את האתוס הציוני, כמו בני הקיבוצים. רובכם שכחתם, אבל האיש שתמך בהקמת ההתנחלות הראשונה, אלון מורה, היה מי זה היה? שמעון פרסקי. מי זה היה פרסקי? פרסקי. פרז. ממשיכו של מי? של דוד גרין. מי זה דוד גרין? בן גוריון. פרסקי הוא האיש שהכשיר את מי? מיליקובסקי, כממשיך דרכו מטעם המסדר הציוני. הכל לגו. בסוף עשו משחק שביבי הפך אותו לנשיא. יפה, יפה. וואו, איזה כבוד. יפה, הנה, אתה רואה את הבעניינים. התקשורת נבנתה, אומר, מתחילת הדרך כגוף הכרחי להישרדות. בכל שעה עגולה צפצופים דרמטיים ושדרנים עם כל סמכותי. התקנו והעבירו הנחיות לדיירי הגטו הלאומי. כמה פעמים יצא לכם לשמוע את המשפט, מה? לא שמעת חדשות? מי גידל אותנו, רבותיי? חדשות. זאת אומרת, אם אנחנו באים לפסח, ואנחנו רוצים להתחיל לבאר את החמץ, זה לבאר את החדשות, את אנשי התקשורת מאיתנו, שאנחנו, בתור בני אדם, בתור יהודים, נותנים להם לגיטימציה. הטלוויזיה בניצוחו של היינץ קלוגר. מי זה היינץ קלוגר? אי אפשר לשכוח אותו. לפני שאתה הולך לישון, אתה שומע את הקול שלו בלילה. כל הזמן אתה שומע את הקול שלו.
בכל אופן אני, היינץ קלוגר. חיים יבין. שם שלו זה היינץ קלוגר. כן. בשרד החדשות, פיגועי יום ופתפוצצות מחר, ושמור... כל היום, שהתהדר בשם המצוחצה, חיים יבין. הייתה כלי מונולוטי, רב עוצמה, לא בכדי כונה האיש הקטן מר טלוויזיה. בקולו הרועם והסמכותי, הוביל את כל הדרמות בציבור. זה החמץ, רבותיי. העיתונות הכאילו פלוריליסטית הייתה מגויסת לחלוטין ושירתה את ההנהגה בנאמנות בולשיביקית. הטלוויזיה, הרדיו והתקשורת הכתובה שלטו שליטה אבסולוטית בעולם הרוח. הבידור והאומנות, הם לימדו את כולם מה לחשוב, מה להרגיש וממה ליהנות. רובנו נולדנו לתוך המציאות הזאת, ובכדי להבין שמשהו לא תקין נדרשנו לתעצומות נפש עצומות. החברה הונדסה להקים מתוכה אנשים עם חשיבה עצמאית. קיבוץ הגלויות נועל ביד רמה תוך מצג שווא מתוחכם של דמוקרטיה וזכויות אדם. הממסד בנה ספקטרום שלם של קבוצות פוליטיות וניהל באמצעות התקשורת את הקרקס המגוחך הזה שאנחנו רואים מולנו. בגדול, ההמונים היו מונחים בידיו של המשטר כמו בצק בידיו של אופה. הוא מסיים. הזוועות הרבות שהתחוללו כאן תויחו והוסתרו. פרשות מסמרות שיער כמו פרשת ילדי תימן שחטפו אותם וגרמו להם למות, הוציאו את הלב ובדקו למה מערכת הלב שלהם חזקה. תויחו. פרשת ילדי הגזזת ופשע מלחמת יום כיפור הוסתרו והולמו מסדר היום הציבורי. לתוך האקלים הזה הגיעה הונאת הקורונה ומצא את הציבור הישראלי הכנוע והמכור לתקשורת חסר יכולת הישרדותי בסיסית. כשאתה בא להיכנס לחנות, אל תיכנס. שמור על 2 מטר. שמור על 3 מטר. שמור על מטר. לא תיקח חיסון, לא מכניס אותך. 10 רוע כלפי... הם רעים? מי ניהל אותם כל החיים? טלוויזיה. התקשורת. איינס. בטלוויזיה, אחד. שינה את כל האנשים. גרם לכם לשמוע מה שהם רוצים להשמיע. הציבור הולך, הולך. שולל בקלות, עד כדי כך שאפילו היום כשהמתים נופלים יום יום, הם מסרבים להכיר בעונה. כשאתה בא, אתה אומר להם, ילד בן 30, ילד בן 32, ואני אומר, מה, אז מה, תמיד היו מתים. ושחקן כדורגל מתעלף, לא, גם זה פעם. לא מוכן לקבל. העונה לא נעצרה לרגע. הציבור השבוי בקט הציונית מובן לגטו הדיגיטלי. זה בדיוק כשאנחנו מסיימים את שער עבודת האלוהים, כל השיעורים שנתנו, כל מה שזכינו להעיר אתכם בשנתיים האחרונות, ככה זה סיכום, לכל מה שנתנו, שאנחנו בגטו דיגיטלי, אני מתבונן עליכם עם דמעות בעיניים, על כולכם. כמה גאים אתם ללכת שוב לתאי הגזים? והפעם זה תאי גזים של מה? של הדיגיטל, של התקשורת. של הצ'יפים בראש, של הצ'יפים ביד. אתה בא היום קונה בסופר, הוא מוציא את הטלפון בגאווה. שם ככה. גאווה! אתה רואה, לא יודע, אני רואה כזה... הוא עושה זה יפה. בצורה כזאת יפה, כאילו. הוא חותם על איזה מסמך של עורך דין. איפה להוציא את הכסף? לספור, בצנוע, כך. שם לך את היד, יעביר מיד ליד. שם הגמרא אומרת, כל המרצה מאות מידו לידה. זה עד נדב. כתוב בגמרא, כל המרצה מאות מידו לידה. אפילו יש פה תורה כמשה. מה? לא ינוקה מדינה של גיהנום. מה זה מרצה? קונה משהו בסופר. אם מעבירה לו כסף, הוא רואה את האצבעות שלה, נהנה מהאצבעות, לא ינוקה מדין גיהנום. היום לא. לא יודע, חסה לו כתבו לנו. כל המרצה, כל המשהו מטלפון. איי, אני כותב כמה דברים נכונים, כמה דברים אמיתיים, אנשים לא מתעוררים למצב, אנשים לא מבינים מה מתרחש מולם. מה עושים רבותיי? איך משנים? איך משנים? רק אפשרות אחת, לחזור לאבינו שבשמיים.